טלסקופ החלל של נאסא, הדור הבא. בימים אלו ממש, במרכז תעופת החלל גודארד, מרכיבים את טלסקופ החלל הבא של נאסא. הג'יימס ווב ספייס טלסקופ, או בקיצור, ג'יימס ווב. תאריך השיגור המשוער שלו הוא במהלך שנת 2018. הג'יימס ווב הוא טלסקופ מסוג אינפרה אדום, כלומר הוא חש בחום של כוכבים ואפילו גלקסיות שלמות. במרחק מיליוני ומיליארדי שנות אור מכאן. הטלסקופ יראה לנו כוכבים וגלקסיות שנוצרו בזמנים הקדומים של היקום שלנו. כדי להחזיר אור ממרחק של 13 מיליארד שנים, יש צורך בראי ענק בגודל של 6.5 מטרים, אבל מכיוון שאי אפשר להתאים ראי בגודל כזה לחללית השיגור, מחלקים אותו למקטעים קטנים יותר, שמתקפלים כמו אוריגמי, ואשר ייפתחו בחלל בשלב מאוחר יותר לאחר השיגור. הראי הזה מורכב מ-18 מרות קטנות, בגודל של כ-1.2 מטר האחת, ולאחרונה סיימו להרכיב אותן על המבנה שיחזיק אותן במקומן, כאילו היו ראי אחד גדול. כאשר יסיימו להרכיב את הטלסקופ, יחברו אותו למתקן שעליו הוא יישב בתוך החללית, וישלחו אותו לבדיקות ויברציה ואקוסטיקה. לאחר מכן, במהלך 2017, תעשה בדיקה נוספת בתנאי קור שיש בחלל, מה שנקרא בדיקה קריאוג'נית. והבדיקה הזאת תעשה באותו תו ואקום שערכו בדיקה לנחת את הירח אפולו לפני 35-40 שנים. לאחר שיסיימו את כל הבדיקות, מאחדים את הטלסקופ עם החללית שלו, כי זה שני חלקים שונים, הטלסקופ והחללית שהוא יושב עליה. לא הרקטה שלוקחת אותו לחלל, החללית שהוא טס איתה. ומגן השמש כמובן, ושולחים אותו בקונטיינר מיוחד לגינאה המשוונית, דרך תעלת פנמה, ושם ירכיבו אותו על רקטה מסוג אריאן 5 של איסא, של סוכנות החלל האירופית. והרקטה הזאת תיקח אותו לחלל. טלסקופ החלל, ג'יימס ווב, יראה לנו אותו כוכבים והגלקסיות הראשונות שנוצרו ביקום לאחר תקופת החושך הגדולה. העידן שבו היקום ממש נדלק. בנוסף, הוא יוכל לצפות בפלנטות החגות סביב שמשות מרוחקות, בפירוט ודיוק רב שלא היה קיים עד כה. טלסקופים אחרים רק חשפו את קיומן של פלנטות אלו החגות סביב כוכבים, אבל הג'יימס ווייב יוכל לראות את הספקטרום של הגזים שנפלטים ולמצוא פלנטות שיש בהן ריכוזי מים, פחמן דו חמצני, מתאן. ותרכובות אחרות שמעידות על כל מיני תהליכים. הטלסקופ יוכל להביט מקרוב וללמוד על פלנטות מסוג סופר ארץ ואפילו למצוא פלנטות חדשות כאלה באופן עצמאי. אין ספק שיהיו הפתעות לטובה כי כמו ברכב חדש, עד שלא יוצאים לסיבוב לא יודעים באמת מה הוא יודע לעשות וגם לטלסקופ הזה יימצאו שימושים שלא חשבו עליהם עדיין. בדומה לכל תהליך האבולוציה שעבר על טלסקופ החלל האבל, אה, שהיו שם לפחות חמש פעמים כדי לעדכן אותו ולשדרג אותו ולהרכיב לו כל מיני מכלולים שונים. אהבתם את הסרטון הזה? אתם רוצים עוד כאלה? שתפו את הסרטון ותרשמו לי בתגובות, נושאים שמעניינים אתכם. להתראות?